אוקיי, אני אמשיך קצת. הייתי היום עסוק במצווה, הייתי סבל, הייתי צריך להביא את הדברים למקלט שלנו שקיבלנו שם, אז הייתי קצת עסוק. אוקיי, פרשת מטות, מי שרוצה לשמוע. התחלנו לדבר אתמול על העניין של זה הדבר. מה העניין של זה הדבר, מה שרשי אומר, שזה דרגה, שזה דרגה מיוחדת של משה רבנו, שזכה לנבואת זה הדבר. מה יש בזה הדבר יותר מכל אמר השם? אוקיי. אז מה זה בעצם כה אמר השם, ומה זה הדבר? כן, צריך שאחד ספר של לפחות יהיה פה. הייתי עסוק פשוט, קיבלנו את המקלט לעולי רוסיה וזה. הייתי צריך להיות סבל ולסחוב את הדברים שקיבלתי ממישהו, כיסאות, מה? כן. אז הייתי עד עכשיו... אור, ביאקו. כן, כן, אני רציתי להגיד שאני מאחר, ואני הגעתי כבר, ואתה לא נמצא. אוקיי, בסדר, אנחנו פה, אוקיי. שלום. לאחיך, התקשרתי לו שאני מאחר. טוב, אז אמרנו, זה אמרתי בצחות. קיבלנו את זה שבוע שעבר. זה שבוע שעבר פרשת מטות, מדברים על זה שכבשנו רמת הגולן. ועכשיו פרשת מסעי מדברים על המקלטים. אז אמרתי שקיבלנו את המקלט ברמת הגולן. ברוך השם, אוקיי. איזה מקלט? טיילת אפק שם ברחוב סיון. אוקיי, תדבר עם אשתי פשוט ותחליט עם אשתי, כי היא בבית, אני לא בבית. בסדר, יש לך את המספר של אשתי. היא בבית עכשיו, כן. אני לא יכול להגיד לה כי אני באמצע שיעור פה. מקלט 68. 57. 57 זה פה. לא, לא. למעלה, בפארק. אתה נכנס... בטיילת אפק. בטיילת אפק, לא למעלה, לא למעלה. נכון, למעלה. אוקיי. 57 זה למעלה. למעלה. שאני אהיה רק למעלה כל הזמן. נכון. אז בקיצור, מה זה זה הדבר? דיברנו אתמול, מה זה זה הדבר? אמרנו שלוש פירושים, רש"י אומר בעניין... זה מקלט טוב, היה שם הפעם סיירת הורית... כן, זה מקלט גדול, ברוך השם. אז בכל מקרה, יש שלוש פירושים, רש"י אומר, בעניין של זה הדבר. דבר אחד, אמרנו כי זה גזירה שווה. ככה לומדים מזה שזה רק, לא רק ל... כי יש פה בעיה, צריך לכתוב רש"י המטות. הרי בעצם למה צריך לכתוב רש"י המטות? הרי זה לכל ישראל. וכבר, רק מה בשביל להגיד שקודם לראשי המטות ואחר כך לכל בני ישראל, זה כבר כתוב בפרשת כי תישא שכל הפרשיות היה ככה. שקודם היו נותנים כבוד לנשיאים ואחר כך לכל בני ישראל. אז למה צריך להדגיש את זה פה? בשביל ללמוד מראשי המטות עניין של יתר נדרים ביחיד מומחה. אבל כדי שלא תתבלבל שהכוונה שהעביר את זה רק לראשי המטות, צריך את הזה הדבר שזה גזרה שווה שלומדים משחותי חוץ ש... כמו שם כתוב זה הדבר וזה לכל עם ישראל, אז גם פה כתוב זה הדבר, אז העביר את זה לכל עם ישראל. אוקיי, זה פירוש אחד. עוד פירוש אמרנו שדווקא בלשון, שהתרת נדרים דווקא בלשון התרה, והפרת נדרים דווקא בלשון הפרה. אם החליף את זה, זה לא מופר ולא מותר. אוקיי, עכשיו זה הכל קשור, זה הפירושים האלה קשורים להלכה. עכשיו הפירוש האמצעי של רש"י שזה קשור להגדה. שפשוט התחלנו אתמול לדבר על זה, שרש"י מסביר שזה הדבר, זה רמה מיוחדת של נבואה של משה רבנו. כל הנביאים לא נתנבאו אלא בכה אמר השם. מוסף עליהם משה שהתנבא בלשון זה הדבר. אז מה זה הדבר יותר מכה אמר השם? אז האמת היא, יש לנו 20 דקות, 21 דקות. בנביאים מוצאים כה אמר השם, הלשון כה אמר השם, שהנביא קיבל נבואה והעביר את זה הלאה. בתורה בדרך כלל גם זה לא כתוב. בדרך כלל כתוב, וידבר השם משה לאמור, ויאמר השם משה לאמור, דבר אל בני ישראל, לא משנה. מתי כן כתוב כה אמר השם בתורה? למשל,
לא זוכר אם יש אפילו עוד משהו כזה. במכת בכורות זה כתוב. כה אמר השם, כחצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים, ואני אתחיל להרביט שם. זה כאילו פקודה. כן. אז ברש"י שואל אפילו, מתי השם אמר את זה? הוא עומד בבית של פרעה, ומתי השם אמר לו את זה? אז אומר רש"י, מה? אתמול. לא. לא, זה משהו חדש. אומר רש"י, בעומדו לפני פרעה, תוך כדי נתנו לו את הדיבורים בפה. זאת אומרת, זה לא כמו שאר הדיבורים של משה רבנו, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ויקרא אל משה, הקדוש ברוך הוא קורא לו, והקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, משה רבנו יושב בבית, פתאום הוא שומע קריאה, קריאה לשון חיבה. למה קריאה זה לשון חיבה? קריאה זה בשם. כשאתה אומר, אתה קורא לאשתך בשם שלה, זה לשון חיבה. שאתה, אחד שאתה לא אוהב אותו ואתה חייב להגיד לו משהו, אתה אומר לו, תעשה ככה וככה. אתה לא קורא לו בשם. אחד שאתה אוהב אותו, אתה קורא לו בשם. לכן קריאה, לשון חיבה, ויקרא אל משה, ויקרא אלוקים אל בלעם. בלעם לא זכה לקריאה, השם לא קרא לו בשם. ויקרא בא אליו במקרה כי הוא חייב להגיד לו משהו לטובת עם ישראל. אבל זה לא קריאה, לשון חיבה, הוא לא קורא לו בלעם. כשאני קורא למישהו בשם, בשם הפרטי. שם המשפחה זה לא כזה לשון חיבה. זה הרב שלי, זכרונו לברכה, שאחד לא התנהג כמו שצריך ורצה להניש אותו, היה קורא לו ככה, פינקלשטיין. וזה ידעו שזה עונש. אם הרב קורא למישהו בשם המשפחה, זה עונש. אבל שם הפרטי זה השורש נשמה של הבן אדם, כמו שדיברנו על השמות, כן, שדיברנו הימים האלה, זה על העניין של השמות, כן? שהשמות זה לא פשוט, השמות זה לא משחק. יש כאלה קוראים נמרוד וכל מיני שטויות. אז הקדוש ברוך הוא שקורא לקריאה לשון חיבה, גם כמה שאמרתי, ויקר אלוקים אל בלעם, ויקר לשון מקרה, רבי נחמן אמר שמעשה לא מגדיל את האדם ולא מקטין את האדם. זאת אומרת, גם אדם גדול, כאדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, יכול להיכשל פעם. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערר אחרי ביום, שמא עשה תשובה, ודאי עשה תשובה. אי אפשר, גם אדם גדול יכול להיכשל פעם. שיבאתי, וואי. תדבר עם אשתי, כאני באמצע שיעור, בסדר? תדבר עם אשתי. אני אפילו לא הספקתי לעשות זרוטט, כי אני בא ישר מה... טוב. בקיצור, אז המעשה, לא, גם הצדיק הגדול יכול להיכשל. וגם אדם לא צדיק גדול עושה לפעמים איזו מצווה גדולה. אז הוא נהיה אדם גדול בשביל זה? לא. הוא יהודי, סך הכל יהודי, ויהודי עושה דברים טובים לפעמים. אבל מה כן עושה את האדם, ההתנהגות שלו בעקביות. ההתנהגות שלו העקבית, לא מעשה שעושה חד פעמי. ההתנהגות העקבית של הבן אדם זה מה שקובע. אדם הוא לא נהיה אדם גדול מכיוון שעשה פעם איזה משהו גדול. יקבל גן עדן, הכל בסדר. אבל הוא לא אדם גדול בשביל זה. וכשאדם נכשל משהו הוא לא יותר לא אדם גדול, מכיוון שהוא באופן קבוע הוא אדם גדול, דבוק בתורת השם, בקדושה ותורה, ועושה לעם ישראל, הוא אדם גדול. לכן באמת, לפעמים רבנים, אני לא רוצה להחלך, ששומעים סיפורים, אם זה סיפור חד פעמי, צריך לדון לקו זכות. אבל אם זה כבר לא סיפורים, זה כבר עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, אפשר לדון לקו זכות, להגיד חולי נפש, כל מיני סיפורים, אבל זה כבר לא אדם גדול. אני לא אומר שימות חד ושלום. מסיפור אחד, צריך תמיד לדון לקו זכות, סיפור אחד לא מגדיל את האדם, אומר נחמן, ולא מקטין את האדם. אז לכן, בלעם, שבלעם זכה לדרגת נבואה, איך כתוב? שפת אמת תיקון לאט ועד הרגיע לשון שקר. מה שזה רק פה ושם זה לא אמת. מה שקבוע זה שפת אמת. זה לא פעם, יש לך איזה התעוררות, איזה מוכין, עדיין אתה לא צדיק בשביל זה. צריך באופן קבוע. גם מתי שלא בא לך. לא רק מתי שבא לך. אם תלכו עם קרי, רק מתי שבא לך, זה השם ישמור. קרי מלשון קריזה. זה אי אפשר ללכת לפי הקריזות. החוכמה מתי שלא בא לך. לא בא לך ללמוד ואתה לומד.
לכן ויקר אלוקים אל בלעם, זה רק באופן מקרה, זה לא באופן קבוע. הוא זכה לנבואה פה ושמה, אבל הוא לא אדם גדול. מה שאין כמשה רבנו ויקרא, ויקרא זה באופן קבוע, ובאמת ויקרא קרא לו בשם, שזה לשון חיבה. וכתוב עוד יותר בחז"ל, שלפעמים רואים משה משה, אברהם אברהם, שקוראים את השם פעמיים באהבה, זה כבר עוד יותר לשון חיבה. שעצם הדבר לקרוא לבן אדם בשמו הפרטי, זה לשון חיבה. ולכן, ויקרא למשה, משה רבנו יושב בבית, פתאום הוא שומע, משה, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא קורא לו, הוא הולך לאוהל מועד, מה הוא רוצה ממנו? והוא נכנס, ואחרי זה מה כתוב? וידבר, מתחיל דיבור. אז רואים בפרשיות הבאות, שכתוב רק ויאמר השם, כתוב רק דיבור, זה קצת דיבור לשון קשה. כתוב רק אמירה, זה גם כן לא כזה זה. מתי זה לשון אהבה באמת? מתי שכתוב וידבר השם אל משה לאמור. דיבור ואמירה. אותו דבר שמשה רבנו מעביר את זה הלאה. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, זה לשון חיבה. וזאת למה? אחד שאני לא רוצה לדבר איתו, רק אני חייב להגיד לו משהו. אני אומר לו, אני לא מדבר. אני אומר לחיים, תעשה כך וכך. אבל משה, שאני אוהב אותו, אני מדבר איתו. מה אני מדבר? אני מחפש מה לדבר איתו, אבל אני אוהב אותו, אבל אני רוצה לדבר איתו. אחרי זה, במקרה, אני באמת חייב להגיד לו משהו. אז יש פה גם דיבור שאני רוצה לדבר איתו, וגם אמירה שאני באמת חייב להגיד לו משהו. אז שעם ישראל היו בסדר, אז יש וידבר השם אל משה למור. גם הוא רוצה לדבר איתנו, וגם באמת למור הוא חייב להגיד לנו משהו. ואותו דבר, דבר אל בני ישראל, אתה תשב עם עם ישראל, דבר איתם, תחפש מה לדבר איתם. אבל העיקר תדבר איתם. במקרה ואמרת עליהם, יש באמת מה להגיד להם. זה הכל, משה רבנו ועם ישראל. אוקיי, זה בדרך כלל הסגנון של הפרשיות, איך שמשה רבנו מעביר לנו, זה הולך ככה, וידבר השם אל משה לאמור. באמת פרשה ציצית שכתוב ויאמר השם אל משה לאמור, זה כתוב ב-40 שנה, ב-ל"ט שנה, ל"ח שנה, שהיו ישראל נזופים, אחרי המרגלים, ואז לא כתוב וידבר השם, רק ויאמר השם. זה פרשה ציצית שזה היה בשנים האלה. בכל מקרה, אבל לפעמים מה שאנחנו רואים במכת בכורות זה לא היה כמו הדיבורים הרגילים שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו ואחר כך הוא מעביר את זה, רק זה היה תוך כדי, הקדוש ברוך הוא שם לו את הדברים בפה. כי לא כתוב שם וידבר השם משה לאמור. הוא מדבר עם פרעה, הוא לא בא להגיד לו מכת בכורות. כי אנחנו נסתכל, מי שיסתכל בפרשת בו, הוא לא בא להגיד לו את זה בכלל. הוא בא לדבר איתו בכלל לא על זה. פרעה קרא לו, אני כבר לא זוכר, צריך להסתכל בפנים. זה לא היה שליחות של הקדוש ברוך הוא שלח אותו בשביל זה. כל המכות הראשונות, אז משה רבנו הגיע בשביל להתרות בו, בשליחותו של הקדוש ברוך הוא. מכת בכורות, הוא הלך בשביל משהו אחר. שנבדוק בפנים, אני לא זוכר עכשיו, הוא לא בא להגיד לו את זה. תוך כדי פתאום כה אמר השם. כי תוך כדי הקדוש ברוך הוא שם לו הדיבורים הנכונים בפה. זה סוג נבואה אחרת. זה סוג נבואה שמוצאים גם אצל בלעם, שזה נקרא, לכן אומרים שהוא ברמה של משה רבנו, לפעמים, ששמים את הדברים בפה. זה נקרא שכינה מדברת מתוך גרונו. זה נקרא חכם עדיף מנביא. עכשיו, אותו דבר זה הדבר. זה הדבר גם כן אותו דבר. שתוך כדי שמים לו את הדברים בפה. עכשיו, רשי אומר, כה אמר השם, זה... הכה אמר השם של שאר הנביאים זה לא אותו סוג כה אמר השם של משה רבנו. זה סוג באמת שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם ואחר כך העבירו את זה. ודיבר איתם הם לא השיגו כמו שמשה רבנו השיג. אבל הכה אמר השם של משה רבנו זה כמו הזה הדבר של משה רבנו. זה סגנון שתוך כדי לפעמים היה משה רבנו בדרגה הזו שתוך כדי שמים לו הדברים בפה שלו. אותו דבר כל משנה תורה זה ככה. משנה תורה זה לא וידבר השם אל משה לאמור. חלק מזה זה חזרות, נכון? אבל באופן כללי משנה תורה זה דברים שכינה מדברת מתוך גרונו. משה רבנו איש אלוקים, מה שהוא אומר, כאילו השם אומר. מה שהוא חושב, כאילו השם חושב. אוקיי, זה העניין של זה הדבר. אז באמת, להסביר את זה עוד יותר. אנחנו נראה פה, מה כתוב פה? מה כתוב פה? כל פרשת נדרים. לא כתוב לפני זה. איפה זה כתוב? נגמר פרשת פנחס שהקדוש ברוך הוא שולח עם משה רבנו מסר להעביר לעם ישראל על הקורבנות שצריך להקריב במועדים.
ובאמת לא, לא כתוב תמיד אחרי הפרשה שמשה רבנו העביר את המסר, כי זה פשוט שהעביר את המסר. בדרך כלל לא צריך לכתוב שמשה רבנו העביר את המסר, כי זה פשוט. במקרה הזה, סוף פרשת פנחס, התורה מדגישה, ויאמר משה לבני ישראל, ככל אשר ציווה השם את משה. הוא העביר את כל המסר של הקורבנות שצריך להקריב במועדים. אז רש"י כבר מדבר על זה, למה צריך להדגיש את זה? למה לא תמיד צריך להדגיש את זה? כי שלא, כי מכיוון שאחרי זה כתוב משהו אחר. וידע במשה לראשי המעטות פרשת נדרים, ובכלל לא מוצאים שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו על פרשת נדרים, רק זה, זה הדבר, זה סגנון, שכינה מדברת מתוך גרונו, ולכן צריך להדגיש שגמר עם זה, ועכשיו זה הדבר, זה לא קשור לזה, זה הדבר, זה משהו אחר, שתוך כדי שמים לו בפה. אז זה בכל מקרה, זה העניין של זה הדבר, שתוך כדי שמים לו למשה רבנו את הדברים בפה שלו. אבל יש בזה יותר עומק, וחשבתי, ואולי גם הרמב"ן אומר את זה, יש בזה יותר עומק, שמה? יש בזה עומק חזק, שמה? שלפעמים הקדוש ברוך הוא מדבר דיבור אחד, אפילו מילה אחת, ומשה רבנו משיג את העומק. וזה לא כל הנביאים ככה. משה רבנו בדיבור אחד, די לחכימא ברמיזא, הוא מבין את הכל. הקדוש ברוך הוא אמר כן איזה משהו, זה לא רק ששם לו בפה. בסוף פרשת פנחס כתוב, אלה תעשו להשם במועדיכם, שאתם באים לעלות לרגל, לבד, יש הקורבנות שצריך, לבד מנדריכם ונדבותיכם, שאדם מקבל על עצמו שהוא לא מחויב, לא, לא, כן. אז משה רבנו, רק במילה הזאת שהקדוש ברוך הוא אמר מנדריכם, השיג את כל פרשת נדרים. זה הדבר, בדיבור הזה שהקדוש ברוך הוא אמר נדריכם, השגתי פה פרשה שלמה, פרשה שלמה של כל, של כל פרשת מטות, מאלף עד שני, שזה כל פרשת נדרים. זה הרעיון של זה הדבר, שמשה רבנו במילה אחת, הוא יכול להשיג את הכל. אני חשבתי זה לבד, ואני חושב שאולי הרמב"ן אומר את זה, אני לא זוכר. עוד משהו מוצאים בפרשת פנחס באמת, על כן בנות צלפחת דוברות, משהו, כתוב שמשה רבנו, הם ראו את זה למעלה, בתורה של למעלה, שכתוב כבר 2000 שנה לפני בריאת העולם, הם ראו את זה כתוב שם ככה. והקדוש ברוך אומר, כן בנות צלפחת דוברות, נכון? כך כתוב בתורה, הם ראו את זה, הם ראו מה שמשה רבנו לא ראה. אז זה גם כן עניין של זה הדבר, רואים? משה רבנו, זה הנבואה של משה רבנו, שהיה רואה מה שכתוב בתורה למעלה. באמת כתוב שבגמרא כתוב תמיד תשמע, ובזוהר הקדוש כתוב תחזי. למה ראייה זה דרגה יותר גבוהה משמיעה. משה רבנו היה משיג את כל המצווה עם כל ההלכות והסודות, ואומר הישמח משה, איך עם ישראל יקיים את המצווה עד סוף כל הדורות. כל המצווה הוא היה רואה את זה עד הסוף. אז זה בבחינת ראייה, זה גם כבבחינת זה הדבר. אותו רעיון אנחנו מוצאים למשל, לפעמים, בכמה מקרים בתורה שכתוב זה הדבר, וזה באמת אומר ככה שלא מוצאים לפני זה שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, אבל תוך כדי שמים לו דברים בפה, ולפעמים זה בא מאיזה מילה שלמד את זה נכון, מה הכוונה. למשל, אנחנו רואים גם כן, אנחנו רואים את זה כל יום, פרשת קדש והיה כיביאך, אומרים זה עם התפילין, זה הפרשיות של התפילין. סיפר לי מישהו שהיה באוקראינה, היה רע יהודי פשוט, אלפבית כזה, שלא מבין כלום. והוא רואה אותו הולך תפילין עם חור פה. חור בתוך. הוא שואל אותו, מה זה החור? הוא אומר, אני היה לי מעניין מה כתוב, זה היה לי מעניין מה יש שם בפנים. אז אני פתחתי את זה, מצאתי שם ספר תורה. אז אומר ספר תורה, אמרתי, יש לי גם בבית הכנסת, אני לא צריך, הוצאתי את זה. אז מה שאני רוצה להגיד, כשאנחנו מניחים תפילין, אנחנו צריכים לדעת מה יש שם. יש שם כל ארבע פרשיות, וצריך לזכור את זה, פרשת קדש, והיה כביאך, שזה זכר ליציאת מצרים. יש שם שמע ישראל, פרשה ראשונה, פרשת אמונה ואהבת השם, פרשה שנייה, שזה עול מצוות. אנחנו צריכים לדעת מה יש בתפילין. אז בכל מקרה, מה כתוב שם? וידבר השם משה לאמור, קדש לי כל בכור פתק כל רחם בני ישראל, באדם ובבהמה לי. זה המילים לחורה, מה שהקדוש ברוך הוא אמר. לא כתוב עוד מילים. פתאום ביום עמו של העם, פרשה שלמה,
של קדיש והיה כביחה, זכור את היום הזה וכולי, עשו לכל חמץ ומצה וקורבנות וקורבן בכור וכל הדברים. מאיפה הוא לקח את זה? אבל זה הדרגה של זה הדבר. משה רבנו יכול להיות כמה מילים שהקדוש ברוך הוא מדבר, הוא משיג את כל הפרשה. כי הוא השיג כדי קדש כל בכור, כדי שיהיה בעם ישראל בכורים, פטר רחם שיש להם קדושה מסוימת, זה צריך כל הדברים האלה, כל המצוות האלה קשורים אחד לשני. בשביל זה צריך להיות איסור, זה איסור אכילת חמץ. וצריך לאכול את הפסח, במצות, וכל הדברים, מה שמופיע בפרשיות האלה, הכל קשור. משה רבנו היה יודע לצרף שבמילים האלה יש בזה, במילים האלה יש בזה כל הפרשה. וגם באמת, כי בדרך רמז, קדש לכל בכור זה באמת שייך לכל יהודי. למה? כי מה זה קדש לכל בכור? כמו האדם מקדש את אשתו, אומר לה, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל. עכשיו גם כשמניחים תפילין, שמים פה את הרצועה, וזה הקדוש ברוך אומר לנו כל יום, הרי את מקודשת לי כדת משה וישראל. אז כל פרקת בקדש לכל בכור, באמת יש בזה כל הפרשיות האלה, שהכל זה קשור לקדש אותנו לקדוש ברוך הוא. גם כל בכור מקבל פי שתיים מהשני. נכון, וכל עם ישראל נקראים בכור, בני בכורי ישראל. אוקיי. אז אנחנו נמשיך פה קצת, יש פה כמה דקות, קצת בפרשת מעשה באמת. האור החיים הקדוש, אבל שם טוב, הם מדברים על זה חזק, שכל מבית, כל יהודי צריך לעבור אותם מבית מסעות. עוברים כל מיני דברים בחיים, וזה בגלגול הזה, בגלגול הקודם. כל יהודי צריך לעבור את הכל. ועל ידי שמקבלים אהבה, זוכים לתקן את הכל. אנחנו לא יודעים מה אנחנו צריכים. כל אחד צריך דברים אחרים. ועל ידי שמקבלים אהבה, זוכים לתקן. כל אחד עובר מבית מסעות. עכשיו, מבית מסעות, מבית זה שם ענה בכוח, שזה השמירה של הבן אדם. שם ענה בכוח, שזה נקרא שם מבית. זה נקרא, נסיים את השיעור אני בא, זה נקרא שם מבית. וגם בפרשה הזאת, גם כן מופיע עוד הפעם מבית. מבית מסעות וגם 42 עיר. 42 עיר גם כן. זה הכל שם מבית, זה לא סתם במקרה מספר הזה. זה שם מבית. דרך אגב, אמר לנו דבר יפה רבי ירוחם בכולל, דבר שלא חשבתי על זה אף פעם, שדווקא אומר, הלוויים כאילו לא מקבלים כלום. למה? כי השם הוא נחלתם. מכיוון שהם עובדים אצל הקדוש ברוך הוא ומשרתים את עם ישראל, אז הם אסור לתת להם, אז לכם, לא, לא, לכן אנחנו צריכים לתמוך בהם. לתת להם, לכהנים, לוויים, תרומות ומעשרות. אבל, כדי שלא ילכלכו, כן, שהם חיים על חשבון הציבור, אז הקדוש ברוך אמר, לא נותנים להם אחוזה. לא נותנים להם אחוזה. השם הוא נחלתם. הם אוכלים אצל הקדוש ברוך הוא נותן להם. אין להם אחוזה. אז זה משהו מעניין, אבל הוא אומר למעשה, השבטים שהיה להם הכי הרבה ערים, היה שמונה ערים. ודווקא הם היה להם 48. השבטים שהיה להם הכי הרבה ערים, היה שמונה ערים. משבטים שהיה להם שמונה ערים, זה המקסימום. והם, שכאילו אין להם, יש להם 48 עיר. 42 ועוד 6 ערי מקלט. אז זה אומר משהו מעניין. אבל מה? אבל כאילו מקבלים את זה בתורת נדבה. זה לא אחוזה, זה בתורת אנחנו נותנים להם צדקה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה צריך לחיות מצדקה. יהיה לך, לא יחסר לך כלום, אבל אני רוצה שאתה תחיה כמו שנור. אתה, אז הרבנים צריכים לחיות על הצדקה. עם ישראל נותן לכם. היה, אז אני נזכר את זה בדיחה, בזה אני אסיים. היה איזה יהודי בירושלים שהיה אומר, יהי רצון, שכל כך היה אומר, איזה יהודי בירושלים, יהי רצון שכולם יהיו עשירים חוץ ממני, ואני יהיה לי המסורות של כולם. אז הלוויים היה ככה, לא חסר לך כלום. אני רוצה, הוא אומר, לא נעים לי. לא, אני רוצה שתחיה ככה. אתה צריך לחיות כמו שנור. ככה אני רוצה. עם ישראל צריך להגיש שהם תומכים בכם. השם יעזור, אני לא אהיה פה שבועיים, בעזרת השם, אבל אחרי זה נחזור, בעזרת השם שנזכה, הימים האלה יתהפכו לששון ושמחה, ונזכה לכל הישועות. אמן, אמן, אמן.